אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה נשמע? מה המצב? אני מקווה שהכל אצלכם פשוט סבבה, ואתם מרגישים על הכיפק. למי מכם ששאל את עצמו, לאן נעלמתי בשבועות האחרונים, אז אני אספר לכם. הייתי בחופשה. בעצם עכשיו, כשאני חושב על זה, חופשה היא מילה די גדולה. כי כשאני מדבר על חופשה, אני מתכוון לחופש. חופש אמיתי. כזה שאתה עולה על מטוס עם מזוודה קטנה או תיק של מטיילים ונוחת בארץ יפה שבה כל האופציות פתוחות בפניך. כשאני מתכוון לחופשה, אני מדבר על לקום מאוחר, בלי שעון מעורר, ולשתות את הקפה בשקט, בלי הפרעות. בגדול, כשאני מדבר על חופשה, אני מתכוון לזה שאני בוחר מה לעשות. אז לפי ההגדרה הזאת, לא באמת הייתי בחופשה. מי כן היה בחופשה? הילדים שלי. הם יצאו לחופשת קריסמס של למעלה משבועיים. וזה אומר שאשתי ואני היינו צריכים לדאוג להם כל היום לתעסוקה. זאת אומרת, למה לעשות. וגם שלא יציקו אחד לשני. אבל בתכלס, האמת היא שהיו לנו גם רגעים של כיף. ההורים שלי באו לביקור מישראל, ועשינו איתם מלא דברים יחד. חוץ מזה, הילדים התלהבו מכל החגיגות והמתנות. והיו לנו הרבה ארוחות משפחתיות, וגם טיולים לכל מיני מקומות. אז בסך הכל הייתה לנו חוויה מאוד טובה. אינטנסיבית, אבל מאוד טובה. ואחרי חופשה כזו ארוכה, אין כמו לחזור שוב לשגרה. וגם להקליט כמובן עוד פרקים חדשים של הפודקאסט. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 35. והיום אנחנו ממשיכים עם הפינה חדשות בעברית. כמו שאתם בטח יודעים, בפינה חדשות בעברית אנחנו לוקחים 3 כתבות מעניינות שעוסקות בסיפורים מהזמן האחרון ומדברים עליהן בעברית. אז על מה נדבר היום? נתחיל
בבואנוס איירס שבארגנטינה. שם מועדון ריקודים עלה על קונספט חדש ומעניין כדי למשוך אליו תיירים, או יותר נכון תיירות, שאוהבות מאוד לרקוד טנגו. משם נעלה קצת צפונה, אל מקסיקו, ונספר על אופה בריטי מפורסם שפתח מאפייה יוקרתית במקסיקו סיטי, וכמה מילים שהוא אמר באיזה פודקאסט הכעיסו בלי כוונה מלא מקסיקנים. ונסיים, איך לא, בישראל. שם החליטה המדינה לתבוע רשת גדולה של סופרים, בגלל שכל פעם שהיה חסר כסף באחת הקופות, היא הורידה את זה מהמשכורת של הקופאיות. אז כמו שאתם רואים, הולך להיות לנו פרק סופר מעניין. אבל רגע לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכיר לכם שאם אתם אוהבים את הפודקאסט ואתם חושבים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, יש אופציה לעשות מנוי. מי שמנוי לפודקאסט מקבל את הטרנסקריפט המלא של כל הפרקים וגם תרגילים שקשורים לכל פרק. ובנוסף לכך, אחת לשבועיים מנויים יכולים להשתתף במפגש קבוצתי דרך הזום. שם בכל פעם אנחנו מדברים על נושא מעניין אחר ומתרגלים את העברית שלנו בצורה הכי טובה והכי טבעית שאפשר. מי שלא מתאים לו לעשות מנוי, אבל עדיין רוצה לעזור לי להפעיל את הפודקאסט, מוזמן להיכנס לעמוד שלי ולתרום מה שהוא יכול. טוב, יאללה. החדשות עומדות להתחיל בכל רגע. אז שבו על הספה ותגבירו את הווליום, כי אנחנו מתחילים. בלב בואנוס איירס, ברחוב סן חוסה 244, עומד בניין גדול עשוי מאבן אפורה. מי שעובר למטה על המדרכה לא יודע ששם, בקומה השנייה של הבניין, מסתתר עולם אחר, שונה לגמרי מזה שקיים ברחוב. כשעולים במדרגות ופותחים את הדלת, מגלים פתאום אולם של ריקודים. בצד אחד, צמוד לקיר, יושבים 14 גברים בחליפות כהות. בצד השני, מחכות להן 14 נשים לבושות בשמלות ונעלי עקב. כרגע יש שקט, וכולם מחכים במתח.
אבל אז מתחילים פתאום לשמוע צלילים של מוזיקה. זה הסימן של הגברים. הם קמים מהכיסאות והולכים לאט לכיוון הנשים. הם מזמינים אותן לרקוד מבלי להשתמש במילים. אחד נותן את היד. השני מזיז את הראש בתנועה קטנה. והשלישי מסמן לבחורה רק במבט וחיוך. אחת הנשים קמות ומצטרפות אל הגברים, ויחד הם מתחילים בריקוד סוער. ריקוד הטנגו. ריקוד הטנגו הוא אחד הסמלים החשובים של ארגנטינה. הוא נולד בסוף המאה ה-19 משילוב של השפעות אפריקאיות ואירופאיות. בריקוד הטנגו, הרקדנים נמצאים מאוד קרוב אחד לשנייה. המוזיקה שמלווה את ריקודי הטנגו בדרך כלל כוללת פסנתר ואקורדיון. עם השנים הפך הטנגו לחלק חשוב מהחיים החברתיים והתרבותיים של ארגנטינה, והוא מושך אלפי תיירים שמגיעים כדי לראות ולחוות בעצמם את הריקוד. מועדוני הריקודים של הטנגו נקראים מילונגס. נכון לעכשיו, בבואנוס איירס לבדה, יש מאות מילונגות שבהן אפשר לרקוד טנגו. ולכל אחת מהן יש אווירה שונה. יש מילונגות מסורתיות שבהן רקדנים מקצועיים מציגים לקהל שבא לראות את הטנגו הקלאסי. יש מילונגות שבהן רוקדים טנגו מודרני. חוץ מזה, יש כמובן המון מילונגות שפתוחות לכולם, גם לרקדנים מנוסים, וגם לכאלה שרוצים ללמוד את הצעדים הבסיסיים. אבל למרות ההיצע הגדול, זאת אומרת, הכמות הגדולה של המילונגות שיש בבואנוס איירס, תיירים שמגיעים לעיר ורוצים לרקוד במילונגות, נתקלים בבעיות. דבר ראשון, מה לעשות? אבל רוב התיירים שמגיעים לארגנטינה לא באמת שולטים בשפה הספרדית, וגם לא מכירים טוב את העיר. וזה אומר שיותר קשה להם למצוא מקומות טובים לרקוד בהם. ועוד יותר חשוב, קשה להם למצוא פרטנרים שיוכלו לרקוד איתם. דבר שני, חלק גדול מהתיירים שרוצים לרקוד טנגו הם רקדנים חובבים. זאת אומרת, כאלה שלא רוקדים טנגו באופן קבוע. ובגלל זה הם מעדיפים שיהיה איתם פרטנר מקצועי, כזה שיוכל ללוות ולהדריך אותם כמו שצריך. אז נכון, בכל מקום שלא תדרוך
בבואנוס איירס, תוכל לקחת שיעורים פרטיים של טנגו, עם מורים ומורות מקצועיים. אבל זה בכלל לא דומה לאווירה האותנטית והחברתית שיש במילונגות. לנשים שרוצות לרקוד טנגו, יש אפילו בעיה עוד יותר גדולה. ברוב המילונגות יש חוסר איזון רציני בין גברים לנשים. על כל גבר אחד יש בערך 10 נשים. וזה אומר שיש לא מעט נשים שצריכות לשבת בצד ולחכות הרבה זמן עד שמישהו יתפנה לרקוד איתן. וכאן נכנס הסיפור של צ'צ'ה טנגו פרימיום. בצ'צ'ה החליטו שבמקום להגיע למילונגה ולקוות למצוא פרטנר מתאים, אצלם התיירות קובעות את הכל מראש, וזה בעצם מבטיח שיהיה להן בן זוג שהוא רקדן מקצועי ושמור רק להן. אין יותר אכזבות, אין יותר ערבים מבוזבזים, ואין יותר פרטנרים לא מתאימים. כמו שאתם בטח מנחשים, המחיר בצ'צ'ה טנגו פרימיום הוא לא זול כמו במילונגות הרגילות. הרי כבר בשם שלו אומרים לנו שמדובר במוצר פרימיום. שעתיים של ריקודים יעלו לכם כ-55,000 פזו, שזה יוצא בערך $37. תכלס, לדעתי, זאת עסקה ממש לא רעה בשביל שעתיים של ריקודים עם רקדן מקצועי. אבל אם נהיה הוגנים ונשווה את זה למילונגות האחרות שיש בבואנוס איירס, נראה שההבדל הוא לא קטן. שם מחיר הכניסה יעלה לכם בין $2 ל-8, ובמקומות הרחוקים יותר מהמרכז אפילו פחות. וגם לא מדובר שם על שעתיים, כמו בצ'צ'ה, אלא בכניסה חופשית לערב שלם. לדעתי, הסיפור של צ'צ'ה טנגו פרימיום הוא מעניין, כי זה מראה לנו קצת על מה קורה מאחורי הקלעים של מועדוני הטנגו בארגנטינה. ובנוסף, אי אפשר לא לשאול את השאלה, איך לא עשו דבר כזה קודם? הרי בואנוס איירס מפוצצת בתיירים, ולהתמקד בתיירות שמגיעות מחול, זה דבר שנראה מאוד מתבקש. אבל מצד שני, נשאלת גם השאלה, האם באמת מדובר בחוויה אמיתית, או סתם בעוד גימיק שנועד למשוך תיירים? הרי מה אותנטי במילונגה שיושבים בה מצד אחד 14 גברים ארגנטינאים, ומצד שני קבוצה של תיירות מצרפת, הולנד וארצות הברית? אין לי ממש תשובה על זה. אבל דבר אחד בטוח,
ברגע שמוזיקת הטנגו מתחילה להתנגן, זה כבר לא משנה אותנטי, לא אותנטי, גימיק, לא גימיק, כי כולם שוכחים מהכל, ופשוט מתחילים לרקוד. ונעבור לכתבה הבאה. עצה קטנה שכדאי לזכור. כשפותחים עסק חדש במדינה זרה, כדאי לחשוב פעמיים לפני שמזלזלים בתרבות המקומית, או אומרים על אנשים שם שהם לא מבינים באיכות. בטח אם כל זה מוקלט בפודקאסט. לא משנה כמה הוא קטן, וכמה אתם בטוחים שאף אחד לא יקשיב לו. כי בסוף תמיד יש את הסיכוי הזה שמישהו כן מקשיב, ושמה שאמרת פעם יחזור אליך כמו בומרנג. אפילו אם זה כמעט 2 יותר מאוחר. ריצ'רד הארט הוא סוג של אופה סלבריטי. הוא בחור צבעוני, עם תסרוקות מוזרות. יש לו משקפיים מיוחדים, והמון קעקועים על הידיים. מין שילוב של גיטריסט פאנק ומדען משוגע. ריצ'רד גם ידוע בתור אחד שמדבר דוגרי. זאת אומרת, מישהו שאומר בדיוק מה הוא חושב, ושאין לו שום פילטרים. אבל מעבר לכל הדברים האלה, ריצ'רד הארט הוא בעיקר אופה לחמים סופר מוכשר, שכל החיים שלו עסוק במרדף אחרי כיכר הלחם המושלמת. ההתמחות שלו, זאת אומרת הספציאליטה שלו, הם לחמי מחמצת. לחמי מחמצת נקראים באנגלית sourdough breads, ובספרדית פאנס דה מסה מדרה. לפני 1.5 שנה, ריצ'רד עמד להוציא את ספר אפיית הלחמים הראשון שלו. ובנוסף, הוא עמד לפתוח מחוץ לאירופה את המאפייה הראשונה שלו. ריצ'רד לא סתם פתח מאפייה רצינית במקסיקו סיטי. הוא גם ממש עבר לגור שם. ובדיוק באותו תזמון, זאת אומרת, באותה נקודת זמן, יצא לו להתראיין לערוץ פודקאסט, שנקרא פופ פודי רדיו, ועושה אותו בחורה צעירה שגרה בעיר סטוקהולם שבשוודיה. באותו ראיון, שנמשך כמעט שעה, ריצ'רד דיבר על הקריירה שלו, על האתגרים באפייה, וכמובן על הרצון האובססיבי שלו להכין את לחם המחמצת המושלם. ובאמצע הראיון, כמעט
כדרך אגב. זאת אומרת, סתם כהערה שריצ'רד לא ממש חשב עליה יותר מדי, הוא אמר שלמקסיקו אין תרבות לחם, ושיש להם לחמניות מכוערות, זולות ותעשייתיות. בואו תשמעו את הקטע. Be interesting to see Mexico, because they don't really have much of a bread culture. They make tortas on these white ugly rolls that are pretty cheap industrially made. מיד לאחר מכן, ריצ'רד נשאל מתי הוא פותח את המאפייה במקסיקו, ועל זה הוא ענה לה את הדברים הבאים. When are you opening? I imagine we're going to open in summer. We're building right now, and we got held up for a month because we got closed down by the city and we had to pay them some money. Oh, okay. Yeah. Some issues. Apparently how it works in Mexico, yeah. you can pay your way out of things, so we did. Yeah. Yeah. אם שמתם לב, זה נשמע שריצ'רד די זלזל, זאת אומרת, לא לקח ברצינות ובכבוד את האופן שבו עיריית מקסיקו טיפלה בכל האישורים של העסק שלו. ובין השורות אפשר גם להבין שהיה צריך לשלם שם שוחד. זאת אומרת, לתת למישהו כסף בצורה לא חוקית. רק כדי שהדברים יזוזו שם כמו שצריך. מאז אותו ראיון לפודקאסט הקטן משוודיה, עברה יותר משנה, ובזמן הזה ריצ'רד הוציא את הספר שלו, וכמובן הספיק גם לפתוח את המאפייה הטרנדית והנחשבת שלו במקסיקו סיטי. אבל לפני חודש משהו קרה. מישהו שמע את הראיון שריצ'רד עשה, ופרסם את מה שהוא אמר על מקסיקו ברשתות החברתיות. ובבת אחת, כל הסיפור התפוצץ. No, yo aquí extrañando una buena telera y un buen bolillo, y viene un pseudopanadero británico a criticar el pan en México después de abrir una panadería allí mismo en la Ciudad de México. ¡Qué insulto!, ¿no? En México no hay una cultura panadera y el bolillo es horrible. Esto y muchas cosas más, dijo un panadero británico. Mira, Richard Hart, con panadería en Ciudad de México, afirmó que México no tiene mucha cultura del pan. Eso sí te llegó al corazón, ¿no, mi dueño? Sí. בתוך שעות מרגע הפרסום, התחילה במקסיקו סערה תקשורתית סביב הנושא. הרבה מקסיקנים מאוד כעסו מהאופן המזלזל שריצ'רד דיבר על הבוליו, שזאת הלחמניה המפורסמת של מקסיקו. מבחינתם, הבוליו היא הרבה יותר מרק לחמניה פשוטה שקונים בכל מאפייה או חנות שכונתית. בשבילם הבוליו הוא זיכרון מהילדות, ומשהו שמלווה אותם לאורך כל החיים. גם ההערה של ריצ'רד לגבי הקשיים שעשו לו בעירייה של מקסיקו סיטי, והרמז שכדי להתקדם אתה צריך לשחד אנשים, גם זה נתפס כעוד סימן לחוסר רגישות כלפי האופן שבו המערכת המקומית עובדת. אבל הסערה לא נשארה רק בעולמות של הלחם והכבוד המקסיקני.
היא התחברה כמעט מיד לדיבור רחב ועמוק יותר, שמתקיים כבר שנים במקסיקו סיטי. הדיבור על הג'נטריפיקציה. המאפייה של ריצ'ארד נפתחה בשכונה שנקראת רומא נורטה, אזור שהפך בעשור האחרון למקום מאוד אהוב על תיירים, יזמים ואוכלוסייה עם הרבה כסף. בעבר זאת הייתה שכונה רגילה של אנשים עובדים, אבל היום יותר ויותר עסקים יוקרתיים נפתחים בה, בדיוק כמו העסק של ריצ'ארד, ובגלל זה המילים שלו ממש הכעיסו את המקסיקנים שגרים בעיר. כי המאפייה של ריצ'ארד לא פונה לקהל המקסיקני, היא פונה לקהל של זרים ולכאלה שיש להם כסף. ועסק כזה יכול למשוך ולהביא לשכונה עוד תיירים ועוד משקיעים על חשבון אותם מקסיקנים שחיים שם. אחרי שהסערה הלכה וגדלה מעבר לכל פרופורציות, ריצ'ארד פרסם התנצלות פומבית, זאת אומרת התנצלות ציבורית. הוא כתב שהוא לא התכוון לפגוע באף אחד, ושהוא ממש מצטער על איך שהוא אמר את הדברים. הוא גם הוסיף שהוא מאוד מכבד את התרבות המקסיקנית, ורואה את עצמו אורח במדינה שבה הוא בחר לחיות ולעבוד. נכון לעכשיו זה נראה שהסיפור נרגע, לפחות בינתיים. וכאן אולי זה המקום לעשות קצת זום אאוט ולשאול את עצמנו שאלה אחרת. האם אנחנו לא מגזימים קצת? אנשים פרטיים לא תמיד חושבים עד הסוף על מה שהם אומרים, ולפעמים זה לא יוצא ממש פוליטיקלי קורקט. אבל זה לא אומר שחייבים להיעלב מזה ולהוציא את זה מפרופורציות. במקרה של ריצ'ארד אני גם די מבין למה זה קרה. הרי הוא מגיע ממסורת של אפייה מאוד מחושבת ומדויקת, אפילו פלצנית, ודי הגיוני שהוא לא יראה בלחמניות התעשייתיות שמוכרים בזול בכל מאפייה במקסיקו מוצר איכותי, כי זה לא משתווה בזמן ובאנרגיות שהוא משקיע על כל לחם. אז לסיכום, אני חושב שלכל המעורבים כאן מגיע שיעור קטן בצניעות. המילה צניעות באנגלית היא modesty, ובספרדית מודסטיה. ריצ'ארד הארט צריך להבין שהוא לא עובד בוואקום, ושמחוץ למאפייה שלו חיים אנשים עם תרבות שונה משלו, ותפיסות אחרות לגבי הלחם והתפקיד שלו בחיים שלהם. והמקסיקנים גם הם יכולים לבלוע קצת את הגאווה שלהם, ולהודות שבמקסיקו לא הכל מושלם, ויש לא מעט בעיות של שוחד
ושחיתות. ובנוגע לאמירה שאין במקסיקו תרבות לחם, אז בחייאת. מה אתם כל כך מתרגשים? אולי לחם חיטה הוא לא הצד החזק שלכם, אבל יש לכם טורטיות נהדרות. עובדת לקופה 7, בבקשה. בלב ראשון לציון, בסניף רגיל של רשת סופרמרקטים, עובדות קופאיות לאורך שעות ארוכות. זו עבודה קשה ושוחקת, והשכר הוא בדרך כלל נמוך מאוד. וכאילו שזה לא מספיק, אז על כל טעות קטנה שהן עושות בקופה, יכולים להוריד להן מהמשכורת. בשבוע שעבר הגיש משרד העבודה בישראל כתב אישום בדיוק על הנושא הזה. כתב אישום באנגלית זה indictment, ובספרדית acta de acusación. לפי כתב האישום נגד אותה רשת סופרים, בכל פעם שהיה חסר כסף בקופה, הרשת הייתה לוקחת אותו ישירות מהמשכורת של הקופאיות. ברוב המקרים, הסכומים שהיו חסרים בקופות הגיעו לכמה עשרות שקלים, או לכמה מאות של שקלים בסך הכל החודשי. זה אולי לא נראה לכם הרבה, אבל בשביל אותם אנשים שעובדים בשכר מינימום, זה יכול להיות ההבדל בין קנייה של בשר ליום שישי בערב, או תשלום לחוג בשביל הילדים. אבל לפני שנמשיך לדבר על מה שקרה, בואו נעבור ממש בקצרה על ההיסטוריה של הזכויות של הקופאיות בישראל. עד לפני קרוב ל-20 שנה, העבודה בקופה בסופר הייתה אחת הקשות והלא מתגמלות בישראל. עבודה לא מתגמלת היא עבודה שממש לא כדאי לעשות אותה, וכמעט כל עבודה אחרת עדיפה. אז למה העבודה בסופרים הייתה כל כך גרועה? בואו ותקשיבו לרק כמה דוגמאות. בסופרים בישראל יש בדרך כלל חלוקה מאוד ברורה של תפקידים. יש את מי שמסדר את המוצרים על המדפים. יש את מי שעובד בדוכנים, כמו למשל בדוכן של הגבינות, הדגים והבשר. יש את המאבטח שעומד בכניסה, ואמור לבדוק שאנשים לא יוצאים מבלי לשלם. ויש את מי שנמצאת בקופה. רגע, למה אמרתי עכשיו נמצאת בקופה ולא נמצא בקופה? למה השתמשתי כאן בלשון נקבה ולא בלשון זכר, כמו שאני עושה בדרך כלל?
זה לא סתם. זה בגלל שבישראל הרוב הגדול של העובדים בקופות בסופר הן נשים ולא גברים. זאת המציאות. והמציאות של העבודה בקופה היא מאוד לא פשוטה. בואו נתחיל מזה שמי שעובדת בקופה כמעט ולא זזה מהעמדה שלה. זאת אומרת, מהמקום שלה בעבודה. היא לא הולכת בין המדפים, לא מסתובבת מאחורה במחסנים, וכמעט שלא מדברת עם עובדים אחרים. והכי גרוע, יש עליה מלא אחריות, והיא פוגשת את הלקוחות ברגע שהם הכי חסרי סבלנות שיש, כשכל מה שהם רוצים זה רק לשלם וללכת. בעבודה בקופה גם אין ממש אתגרים מעניינים, כאלה שגורמים לך לבוא עם חשק לעבודה. נכון, זה אתגר לא קטן לטפל בלקוח שאומר שרשום על אחד המוצרים שהוא במבצע. אבל מה לעשות שבמחשב זה לא מופיע? וזה אתגר עוד יותר גדול אם הוא מתחיל להתווכח. ומאחוריו יש עוד 10 אנשים שמחכים. אלו אתגרים לא פשוטים בכלל. אבל האם אלו אתגרים שכיף בשבילם לקום בבוקר? אני בספק. אבל רגע, עוד לא נגעתי בנקודה המרכזית. פעם לקופאיות בישראל לא היה בכלל כיסא, והן היו צריכות להעביר יום שלם בעמידה על הרגליים, בלי האופציה כמעט לזוז. ותוסיפו לזה שאותן קופאיות הרוויחו שכר מינימום. ותבינו למה רק מי שלא הייתה לה ברירה אחרת, הלכה לעבוד שם. אבל אז הדברים קצת השתנו. מאבקים חברתיים שהיו בישראל שיפרו קצת את התנאים של הקופאיות, כמו למשל חוק חובה של הוספת כיסא בעמדת העבודה, וגם הבהרה שאסור להוריד כסף מהמשכורת של הקופאיות אם יש חוסרים בקופה. אבל עכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם, איך זה יכול להיות אחרי שיש חוק נגד לקיחת כסף מהמשכורת של העובדות, באה רשת סופרים ועושה בדיוק את זה? אז זאת שאלה טובה, והתשובה לזה היא לדעתי קשורה לשיטה שקוראים לה מצליח. שיטת מצליח היא סוג של ביטוי ישראלי מפורסם שמתאר תופעה לא יפה שבה מישהו מנצל את חוסר הידע או את חוסר תשומת הלב של אנשים אחרים כדי להרוויח כסף. השם שיטת מצליח מגיע
מבדיחה ישנה שהולכת בערך ככה. איש אחד אכל במסעדה, ובסוף הארוחה הוא גילה להפתעתו שחייבו אותו על מנה שהוא בכלל לא הזמין. למנה שהוא חויב עליה שלא בצדק קראו מצליח. האיש כמובן היה עצבני. הוא לקח את החשבון והלך להתלונן בפני המלצר. היי, הוא אמר בכעס, תוכל להגיד לי מה זה הדבר הזה? חייבת אותי על מנה שקוראים לה מצליח, ואני בכלל לא הזמנתי אותה. המלצר לקח את החשבון, ואפילו בלי לבדוק מחק מיד את המנה. האיש הסתכל על המלצר בפנים מופתעות, ומתוך סקרנות שאל אותו, מה זה מצליח? מה זאת המנה הזאת בכלל? המלצר הסתכל עליו וענה לו, עזוב, הפעם זה לא הצליח. שיטת מצליח עובדת לצערנו כמעט בכל מקום. כמו למשל אצל חברות סלולר או חברות ביטוח, שאחרי שנה פתאום מעלות לך את המחירים. ואם אתה לא שם לב לזה, אתה פשוט ממשיך לשלם יותר. במקרה של רשת הסופרים, לי זה מריח אותו הדבר. המנהלים ידעו שברוב המקרים הקופאיות לא מכירות את כל הזכויות שלהן. וגם אם כן, רובן בטח לא ירצו להסתכן בלאבד את מקום העבודה. בדרך הזאת, רשת הסופרים הרוויחה פעמיים. פעם אחת על זה שהקופאיות בעצמן השלימו את הכספים שהיו חסרים בקופה, ופעם שנייה בזה שעכשיו הקופאיות בודקות טוב טוב את הכסף שהן מקבלות מהלקוחות. דבר אחד שחשוב לי להדגיש, זה שכרגע מדובר בטענות של המדינה, ושהסיפור הזה עדיין נבדק בבית המשפט. אבל למרות כל זה, עדיין אפשר ללמוד מהסיפור הזה לא מעט דברים. דבר ראשון, כדאי לזכור שגם אם יש חוקים שאמורים להגן עלינו בתור עובדים, זה בכלל לא אומר שכולם מקפידים עליהם. וכל אחד צריך לבדוק בעצמו. דבר שני הוא שגם אנחנו בתור לקוחות בסופרים יכולים לעשות שינוי גדול בקשר למצב של הקופאיות והעובדים האחרים שנמצאים שם. כי אם במקום לחפש רק את המחירים הכי זולים וההנחות הכי גדולות, נשקיע גם מאמץ אמיתי בלדרוש תנאים טובים יותר לכל מי שעובד שם, יכול להיות
שבעלי הרשתות יבינו שזה משהו חשוב, ואולי, רק אולי, משהו סוף סוף ישתנה. זהו, זה הכל להפעם. את כל הלינקים לכתבות שדיברתי עליהן, אני אעלה לאינפו של הפרק. לפני שנסיים, אני מזכיר לכם שאם גם אתם רוצים לתרום לפודקאסט, לעשות מנוי או ליצור איתי קשר בנוגע לשיעורים פרטיים או בכלל, אתם מוזמנים להיכנס אליי לעמוד, לפייסבוק או למייל שלי ולכתוב לי. אני מבטיח לענות לכולם. אני מאוד מקווה שנהנתם מהפרק, ומאחל שיהיה לכם אחלה של יום, ואחלה של שבוע. ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.